אני מתכבד להציג בקריאה ראשונה את הצעת חוק איסור הכחשת טבח שמיני עצרת התשפ"ד 7 באוקטובר 2023. אני רוצה להקריא למליאה כמה ציטוטים שהתפרסמו מיד אחרי הטבח שהתבצע, וזה רק מבחר של ציטוטים. שחקנית מונה חווה: הם לא אנסו ולא ערפו, אין הוכחות שזה מה שהיה, זה פרופוגנדה. מי אמר זה? שחקנית בשם מונה חווה. חברת הכנסת אימאן ח'טיב יאסין אמרה פה שלא שחטו תינוקות, לפחות ממה שהיה בסרט, ולא אנסו נשים. היא אחר כך התנצלה על הדברים האלה. אך בבית החולים סורוקה הכחיש את הטבח ואמר: הטבח הינו פייק, מדובר בכלבים שנשרפו והוצגו כתינוקות על מנת להצדיק כניסה ישראלית לעזה. ישנו עורך דין בלל שמכחיש את הטבח בדיון בבית משפט פעם אחר פעם, והשחקנית מייסה עבד אלהדי, שבית המשפט קבע שיש ראיות לכאורה נגדה, אומרת: שמעתם את הדברים הטובים? חמאס חטפו חיילים וייתכן שגם אזרחים, משבחים ומעללים. אני הגשתי את הצעת החוק הזו ממש זמן קצר לאחר הטבח, מתוך הבנה שאנחנו חיים בעידן שבו אי אפשר להמתין. הקצב של הפייק והקצב של ההכחשה משיג הרבה פעמים את הקצב של המחוקקים ושל המדינות בהתמודדות הזאת. עכשיו, ההתמודדות הזאת היא לא רק כאן בבית פנימה. ההתמודדות הזאת היא גם במדינות אחרות. וכדי שמדינת ישראל תוכל לבוא למדינות אחרות ולהגיד להם: אל תאפשרו להכחיש את הטבח, אל תאפשרו להלל את חמאס, אל תאפשרו להלל את מי שחוטפים, רוצחים, אונסים וטובחים. כדי שנוכל לעשות את זה, גם אנחנו צריכים להראות שגם אנחנו נלחמים בתופעה הזאת, ושגם אצלנו יש חקיקה כזאת. והחוק הזה התבסס בעצם על החוק לאיסור הכחשת שואה שחוקק כאן ב-1986. המטרה שלו היא להיאבק בהכחשת מעשי הטבח, הרצח, האונס, החטיפה והביזה שביצעו מחבלי חמאס ושותפיהם, תוך פגיעה מכוונת באזרחי ישראל ותושביה, מעשים שמהווים פשעים כנגד העם היהודי ופשעים כלפי האנושות.